יש סאונד ויש תמונה, זאת אומרת שאפשר להגיד ולהכריז שהתחילה עוד תוכנית של המרפסת. חברות וחברים, תודה. כאן בדף הפייסבוק של וואלה תרבות ווידור, ערב טוב לצופי וואלה תרבות ווידור, ערב טוב גם לצופי דף הפייסבוק שלי ושל כל מי ששיתף אותנו. עורך את התוכנית הזאת נדב פרישמן, ההפקה בידיים של Keep It Live, אופר רבינו המפיק הראשי. טל גודר הוא במאי והוא מביא לי שידור, והיא נמצאת פה, והכלב שלי, תורו, נמצא פה, אתם יכולים ממש עוד מעט לראות אותו, הנה, עכשיו רק נראה זווית אחת של מצלמת הרשת לתורו. הנה, הכלב תורו שם, יש הוכחה. כן. והערב אני מארח שני אנשים מקסימים, ובאו בחינם, שזה תמיד טוב. הנה, הם פה יודעים, מיכל גבריאלו ודני רוב, חברה וחברים. הגיעו הערב למרכזת שלי, מה שלך? מה אמרת בחינם? עכשיו יהיו בקשות מכל הארץ, בחינם. אנשים עומדים בתור כדי לבוא לפה בחינם. זה נכון. מה קורה? אני מקרטיס מזמן, אני לפחות קניתי. ודאי, אתה כבר 3 חודשים רוצה לבוא. אני מתחנן ואתם לא... קחו אותי, תנו לי זמן מסך. כמה אנשים לקחתם לפניי? עכשיו עם הפיצול רואים את ערוץ 10 פחות, אני צריך זמן מסך. רוב הצופים של ערוץ 10 עברו אלינו אחרי הפיצול, שתדעו לכם. גם וגם, גם וגם. אתה רוצה אותו בסוף התוכנית? כן. כל אורח שבא אומר, אני רוצה את הספר. אני רוצה ספר. קיבלת. אתם עשו בנקרפט כאלה. וואו. בירה בשידור, זה בטלוויזיה זה לא היה עובד. בטלוויזיה רגילה, לא באינטרנט. לא באינטרנט מתקדם. כן. האינטרנט גם מביא בירה לשידור. תמיד, תמיד. מותר הכל. כן. אם באנו אפשר גם... לא, האמת היא יש וויסקי אצל צביקה הדר שמשהו. וויסקי אמיתי? אני לא יודע, אבל... התארחת אצל צביקה הדר? אני יודע, מושתן מרחוק, אבל כן, לא כן. יודע וויסקי. כן, אז, זה, אז זה, זה נראה כמו בירה, אבל מרגיש מושתן כזו בירה זולה. כן, שמתי לב. חייבים, אתה יודע, גם האנשים באים בחינם וגם הבירה, הכל הבירה, זה... הבירה, הכל זה לא בג'ט. כן, קודם כל ברוכים הבאים, איך, איך המקום, איך, איך, איך הדבר? רגע, שאלה, אבל חינם חינם, אבל היא מקבלת דוח. יש השתתפות של ההפקה? איפה חנית? לחיים רואי ברכה כותב. רק נגיד, סליחה לפני שאני הולך, שתפו את התוכנית הזאת. שתפו את התוכנית, אני אגיד לכם למה. אנחנו, אתם צופי וואלה תרבות ובידור, אנחנו צריכים את השיתוף שלכם. אחרת וואלה יגידו לנו, מה זה? אף אחד לא שיתף, אופו מפה, לכו למקום אחר. אז שתפו את התוכנית, אנחנו מחלקים לכם גם כל מיני כרטיסים לקומדי בר וכזה, לסטנדאפ עלינו. כן. שאלה, איפה חנית? איפה חנית? ביהודה מכבי. כחול לבן. לא. זה היה 3/4 אפור, טיפה אדום. אז האוטו עכשיו הוא 3/4 ברידינג? כן. בחניון של... את קבלי רבע דוח. כן, רבע דוח. זה עיריית תל אביב, הם לא מבטרים על אף רבע. אבל עכשיו גשם, הוא שם לך את זה עם ניילון, את הדוח. זה כאילו מערכת שמול, אני אגיד לך ושמתי קונדום. לא משנה, הוא מצלם את זה גם. אני למשל אמרתי, אני לא מסתבך בתל אביב, אני לא מכיר את העיר, אז אני... חניתי רחוק ולקחתי מונית, אבל הייתה בעיה להשיג מוניות, זה קטע. כן, רבע שעה 20 דקות. הם יודעים שזה מרפסת והם לא באים. בסוף הלכתי בשיטה ישנה, נפלפתי ברוקה. דני רוב עומד, עוצר את רמפי, משקיע כסף למונית, בא בחינם למרפסת. בינתיים זה עלה לי. מדהים. זה עוד הולך לעלות לך, אתה עוד לא מבין כמה. כתבו שאת מלכה פה, ושחר שתיל כתב, והתגובה הזאת כבר נעלמה. אנחנו מכירים את התגובות שלכם. תנו תגובות פיקנטיות. לעסיסיות, אנחנו מכירים. מיכל גבל אומר מלכה, הוא טוען שחר שתיל, יכול להיות שהוא יודע דבר או שניים. תכתבו גם לדני רוב שהוא מלך, זה לא יפה. אבל אדם הביא את הגשם סוף סוף, הבטיח הבטיח והביא את הגשם בסוף. זה היום שלך, אתה כוכב. זה היום שלי, במקום שאני אהיה לעבוד, אז אני בא פה למרפסת, אתה מבין? אם ביום כזה נגיד לא יורד גשם, למרות שהבטחת, אתה יותר ככה מתחבא בבית? אני מרגיל לזה, זה גם אם ירד וגם אם לא, אז תמיד יש מה להגיד. זה אתה השם, הם באמת חושבים שאתה השם, זה מדהים. 28 שנה, אותם דברים, אתה חושב שצריך לשמוע 28 שנה, את אותם הערות ברחוב. וכל חורף אתה הולך לזה, לירושלים, כדורי שלג, ביצטדיון טדי. אתה אוהד ביתר. אתה אוהד ביתר. בסתר. למה אתה עושה את זה? בסתר. רגע, הנה, שואל שחר שתיל. דני, מה אתה חזית להמשך השבוע? אני אבין שחר שתיל לא צופה אחית שלנו. שחר, תקשיב. נו, תגובות של אנשים. נו, הוא כנראה חבר שלכם. שחר, אני יודע שאתה חבר שלהם, קיבלת, אתה קיבלת את הכסף שאנחנו היינו אומרים לקבל. ודאי, ודאי. תן תגובה. הנה, דני, את אותך, האדי ודין הבסיס. יש, יש. טוב לכם. 1-0. 1-1. אחד אחד. כבר אנחנו יכולים עם ההבטחה לסוף התוכנית, יצאנו פה עם ההבטחה. בסוף התוכנית דני רופ אומר בדיוק מה התחזית לסוף השבוע, בכל יום, בכל שעה. בכל יום, בכל שעה, בכל דקה. אני מניח שאין הרבה הפתעות השבוע, לא? זה כאילו גשם. כן? לא יודע. בסוף, בסוף, לקראת הסוף. יש תגובה. הנה, אסף לירן כותב, יש לי רעיון לפינה. האורחים? האורחים משדרכים לארז קלה כבר, עם סימן קריאה, זה מרגיש אימא שלי פתאום, כבר הזה. אולי זה היא כתבה? לא, זה אסי, אסף לירן, הוא מחיפה, והוא שנים גם מנסה להכיר לי.
כן, הנה, משה גוטה, דני המלך, אוהבים אותך. רגע, רגע, זה, אני מכיר אותו. כולם אוהבים את האיש. רגע, רגע, משה גוטה, רגע, זה, הוא, בגלל ששיתפתי גם בדף שלי, של הדף המקצועי שלי, הוא, אני מכיר את השם הזה, הוא מהדף שלי. כן, כן. אז רק אנשים שהם מהדף שלך, אני מבין שהם כותבים לך. זה משהו מדהים האינטרנט. זה כל כך חסר לי בטלוויזיה, הדברים שאנחנו עושים פה עכשיו. זה, אני חושב שזה... באמת, אתה יושב פה בחדר, בבית שלך כנראה, לא? שלך? כן, אני שוכר את הדירה הזאת. אוקיי, לא משנה. כן. ואנחנו פה משדרים, ובעצם כל אחד בעולם יכול לראות את זה. נכון. ואין פה הפקה, כאילו, זה לא איזה מגה הפקה. לא, תגיד שיש, תגיד שיש. נורא שנורא נהניתי פה מהטכנולוגיה מאחורי הקלעים. הנה, תראו, יושבים פה אנשים, יושבים פה אנשים כאלה, בוא נראה אחד ותמיד, יושבים פה כזה וכזה. זה הכל, זה חדר המקרה, זה הקונטרול. יושבים פה כזה, ויש פה גם כלב שם שהוא לא בהכרה מלאה כבר ידעתי, וכותבים לי פיצה, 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 שזה זמן טוב לשאול מה מצב הרעב שלכם, בין אחד לארבע, חמש, לא יודע, אין גבול לרעב. האמת שאני אכלתי פיצה לפני שבאתי. אז תחרבי את הפינה, אז תחרבי את הפורמט. לא, אני אגיד לך למה עשיתי זה, כי כשתגיע פיצה ושאני אוכל, אז אני אראה כזאת... אני גלבת? לא, שאני אראה כזה קולית. קולית, אני אראה, כן. אני, האמת, בעייתי עם תזונה. אני אוכל כל שלוש שעות, אני בדיאטה קפדנית. עושה ספורט גם. כן, עושה ספורט גם, בדיאטה קפדנית. אכלתי את השלוש פרוסות לחם קל עם כל חצי קופסה קוטג' לפני שיצאתי. זה לא יאמן, האיש הזה. שאני לא שומעים, נכון? הוא בא בטלוויזיה כזה וזה, שלוש פרוסות קוטג' בסוף. ואני... אני איתה מהפיצה, כן. אבל תודה שדני רוק הסכים לאכול מהפיצה שלנו. בואי נתקשר לאיזושהי פיצריה בתל אביב. פיצה יש בינה. נתקשר לפיצריה. דני, אתה מנהל את השיחה. אתה מנהל את השיחה. במהלך השיחה יופיעו לך כל מיני מילים על הצג. סתם מילים לא קשורות לכלום. אתה צריך לשרבב את המילים האלה במהלך השיחה, שזה יהיה אבל אמין וכזה. כתובת תמציא. אנחנו אחרי זה ניתן לכתובת האמיתית. אני צריך להגיד מה שכתוב פה. מה שכתוב, אבל שיהיה אמין. שלא יגידו מי זה האיש הזה, שלמה הוא לא עובד קודם כל כרגע, הוא אמור לשדר חדשות בתחזית מזג האוויר. נתקשר לאיזושהי פיצה בתל אביב? אוקיי. דני טכנולוג, תראה לו את הכלב המעבר עוד מעט, הכלב. יש לנו פה כלב של התוכנית, עוד מעט נגיע לה. ממתינה. אז בינתיים נעצור את זה ונגיד שיש לנו כלב של התוכנית, הנה המצלמה שלי. זה הכלב או הוא הכלב? זה. לא, הוא הכלב בכאילו, הגולדן הזה. זה הכלב של התוכנית, ואנחנו מבקשים מכם, הצופים, תנו לנו, תעזרו לנו, אנחנו מחפשים שם לכלב. זה יכול להיות זכר או נקבה? אוקיי, גם אתם יכולים. תנו שם לכלב של התוכנית, תראו מה זה גאדג'ט, אבל תסתכל, תסתכלו על העיניים, תסתכלו שם, תסתכלו רגע, זה עושה ככה. מה, נדלק העיניים? נדלק העיניים, מטורף. כזה גאדג'ט לא ראית. זאת אומרת, זה מה שזה עושה. אני מסתכל לראות מה... אני ציפית. שלום, ערב טוב, אפשר להזמין פיצה בבקשה? כן, בבקשה. מה זה יכול? יהודה מכבי 5. יהודה מכבי 5. אוקיי. יוסף, מילה רשום. קומה אדירה? מה? קומה ודירה. קומה שלישית, דירה 5. שם וטלפון? יוסי. 052-652-678-431. יש לכם מבצעים? רגע, רגע, עכשיו חסר ספרה. 638-431. 4351. 4351. יש לכם מבצעים? יש לכם מבצעים? יש מבצעים על שני מגשים, עד שתי תוספות. אתה מקבל שתייה חינם, וזה עליכם 156 שקלים. יפה. יש לכם אולי בלינצ'ס? בלינצ'ס לא, אבל יש לנו מלאבי, יש לנו... מעדר? קלצונה. מעדר יש? ככה מעדר? טוב, אז בוא תגיד לי מה זה... תגיד לי, אני קראתי באיזשהו מקום שיש לכם, פרסמתם משהו על משהו עם איש שלג. מה זה היה? ודאי. אין לי מושג, האמת שאני לא נכנס לזה, אני יכול לתת לך אנשים שקצת יותר בקיאים. בוא נתקדם מהזמנה אולי לדעתי. בוא נתקדם. כן, זיתים, עגבניות. אוקיי, אז תן לי בבקשה פיצה אחת. כן. חצי זיתים. כן, חצי עם עגבניות. יש לך? כן, חצי זיתים. מעולה. תגיד לי, נרי לבנה קונה אצלכם? נרי לבנה מזמינה. מה פיצה שנייה? זהו, רק אחת. לא, רק אחת, רק אחת. אני אלך על אחת. רק אחת, אוקיי. נרי לבנה... 24 שקלים מזומן או אשראי? מזומן. נרי לבנה קונה אצלכם? כי אמרה לי שהיא קונה רק אצלכם. מי? נרי, נרי לבנה. נרי. שנייה. לא חשוב. טוב, אז על המבצע של הבריטניקה לנוער, אני גם... ודאי, ודאי. מי אלך תביא לי. ודאי, חשוב. ומשה בתיבה, אני גם רוצה. כן, זה בורקס כזה, נכון? זה בורקס? בורקס. הבורקס משה בתיבה, אם יש לך גם תשלח לי. בוודאי.
ומילה? בסדר, אז אנחנו מגיעים אליכם עד שה-84 שקלים מזומן. ביי, תודה. תודה, מזומן. תוספת ענבים, אל תשכח. תוספת ענבים, כותבים לנו פה. כן, סיימנו בדניאל, ניהל את השיחה הזאת. הוא זרם עם הכל, כי הוא לא משנה. הוא זרם, אין לו כוח אלינו כבר, אנחנו כל שנה מתקשרים אליו, והוא כבר... אה, זה אותו אחד כל פעם? אנחנו מניחים. אני חושבת שאתם צריכים לשנות פיצה. יכול להיות. יכול להיות, לא. אנחנו, כל פעם מפיצה, אנחנו לא אומרים את השם של הפיצה. גם שנים את התוספות. לא אומרים את שם הפיצה, אם מישהו יגיד שם הפיצה, אנחנו עושים ככה, אנחנו לא רוצים להגיד את השם של הפיצה, אבל היא תהיה פיצה טעימה. כן. מה, אבל תאכלו איתי את הפיצה. ברור. או שנסתכל עליך אוכל, זה גם... לא, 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 אסור לי, תגובות. כן, כותבים לנו שם לכלב. בלקי, כאילו במילה בלקוני. אז זה בלקי, גיא סלע. זה לא בלקי, זה בלקי. אוקיי. רואי ברכה כותב שאין תקציב לשתי פיצות. משה צציק, אני, אם אני אוכל פיצה, אני אעמוד מצער, כי אני לא רוצה להיות שמן. משה צציק, אתה לא שמן, זה לא... כן, בר אברהם כותב, הוא כאילו אוהב מה שהיה פה. הכתובת לא אמיתית, טוענים פה, ויוסי זה השם של הכלב. תנו שמות לכלב. נו, מה אתם אומרים? תראו את הכלב שלנו. תראו, זה בולדוג עם משקפיים ירוקים, עם עיניים מהירות. תאורה אולי. לא עולה לי רעיון. לא? עיניים של... אורי, אולי אור. אורי, על שם אורי לבנון. מי זה אורי לבנון? חבר. חבר מתוסכל שלא השיג אייפון. הכלב דלל, כותב פה לידור ויינר, הכלב דלל. אתם כותבים ומגיבים וזה טוב לנו, שתפו גם את התוכנית, פשוט שר, לחיצה אחת, אנחנו רוצים שהשטויות האלה יגיעו לעוד צופים ועוד בתים בישראל, אז שתפו את התוכנית. כרטיסים לסטנדאפ, לקומדי בר, אנחנו גם נותנים בלי קשר למי שמשתף כזה, לחלק ובכיף, לא הגרלות וכזה, כי אסור הגרלות בפייסבוק. כן, בוא נדבר, קודם כל מה חדש, לא שאלתי אותך. נקרא לו לינק. לינק? לינק, זה טוב לכם השם לינק? לינק. כן? לינק. לינק זה כאילו לינק. מומו אריה קוברט, ערב טוב אריה קוברט, אתה כלב מומו. מני. בסדר, כזה. מני. ספרי לנו, יש משהו, מה אחת, את אימא לתינוקות. תמיד שמחפשים שם לכלב, אתה צריך לחשוב על הסיטואציה, בה תאבד אותו ברחוב. נכון. ואז אתה צריך לצוק את השם שלו. נכון, שלא יהיה במבה פתאום. כן, זה שם צריך להיות לא, לא. צריך עוד שם לא מביך. לא מביך, ולא כזה שכולם כותבים, חומיש. לא, זה הייתי, זה חומיש. אבל יש כאלה עדיין, בכוונה. יש רוק כאילו. זה כמו לקרוא לילד שאו. יעקב. כן, וכזה. אני אוהב את זה דווקא. יש לך ילדים. יעקב. כמה? יש לי שלושה, יש לי בת 25. ערב טוב. שמסיימת ערב טוב. היא תפוסה. זה, אני לא קנאי. אוקיי, כן. שיש לה, שהיא מסיימת בשבוע הבא. הטרדה מינית, סליחה, כן. וואי, וואי. לא, זה כל פעם שיש הטרדה מינית, אנחנו צריכים לעשות ככה. מיטו. מיטו, אוקיי. צריך מיטו וללחוץ. כן, אנחנו בעד הקמפיין הזה. היום דרך אגב העיפו ב-CBS בניו יורק את המגיש הבוקר הראשי על הטרדה מינית שהוא עשה לפני 10 שנים, הוא הושעה, והוא בן 75. יואו. כן, אז זה לא רק פה, זה כל העולם. הושעה, הוא היה צריך לצאת לפנסיה. מה הוא יעשה? הוא הושעה, הוא מצא תירוץ, מצא דרך לצאת לפנסיה. התחיל להכיל יונים, 10 שנים קודם. הגענו להטרדה מינית, אז הוא מדבר על הבת שלי. מה השמות של הילדים? כן. היא קוראים לה מאי, ושבוע הבא בעצם מסיימת לימודי משחק ביורם לוינשטיין. אוי, זה גדול, 3 שנים. מה זה גדול? זה 3 שנים של גיהנום. גיהנום. אני חשבתי שלימודי רפואה ולימודי משפט ולימודי פסיכולוגיה הם לימודים קשים עד שמגיעים ליורם לוינשטיין שהוא ענק, הוא מקצוען על... ודאי, אתה יודע מה אני מבדל. אין לי כבר מה להתחנף עליו כי מסיימת, אבל זה באמת קשה. ההבדל שברפואה ומשפטים אתה מסיים ואז גם עובד. יש לך עבודה, כן, לא בטוח. אתה מסיים והולך ללמד כל מיני משחק. והולך למצוא עבודה. אבל פה יש שחקנית שעובדת, אגב. כן. כל הזמן. כן, אני עובדת בעיניים. לא. לא. זה קשה, זה מקצוע מאוד קשה. וכל מי שאני אומר לו, שחקנים או אנשים מתחום הזה, שאני אומר להם שהבת שלי מסיימת משחק, אומרים לי, טוב, יש לך עוד פקסי כסף, תצטרך לתמוך בה עוד הרבה שנים. כסף לא חסר. אז עכשיו... אני כבר יש לי תשובה מאוד. אומרים לי, מאם, איפה, מה, מה את שחקת עכשיו? אני אומרת, אני בביצים של בעלי. אוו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 ו
אופציות, את האלף, בית, גימל, דלת. זה שלך וזה שלך. אתם תצטרכו להניף את התשובה הנכונה. אפשר להעתיק ממנו, ממך? לא יודע אם זה האיש להעתיק ממנו. אני צוחק את זה, נזכרת. פייסי, כאילו פייסבוק רועי ברכה כותב. משה גוטנטר נמאס מכל סיפורי ההטרדות. כותב משה שאולי
דני, איפה הבת שלך משחקת? הוא שואל משה גוטנברג בהמשך לנימס מכל סיפורי התרדות. זה אותו אחד, זמן לזה, זה הבת שלי. חנן הראל, כן, אריה קוברט, דני, למה לא אירחת את ארז בתוכנית הבוקר? אמרתי לך לשאול את זה יותר מאוחר. לא עכשיו. כבר היא לא קיימת, אבל... אחמד טיבי אומרים לנו לקרוא לכלב שלנו. כן, זה מעניין, זה מאוד מאוד מעניין. בייגלה, שמואל נישלי כותב, אוסקר, כן, יהושע, יש פה אחלה שמות לכלב. יהושע? כן. יהושע זה מגניב. כן. הוא נראה יהושע כזה. סוג של יהושע. תקשיב, אנחנו הולכים לשעשועון הטריוויה, אתם בבית, מוזמנים לענות על השאלות, אבל בלי לבדוק בגוגל, ותהיו כנים ונאמנים לעצמכם, אם אתם יודעים, תענו, אם אתם לא יודעים, תנחשו. אנחנו עושים אשטג לפני תשובה, אשטג א', אשטג ב', ג' וד', תנו אשטג לפני האות שאתם בוחרים. השאלה הראשונה היא פשוטה, תהיו מרוכזים, צופים בכם כרגע מיליוני אנשים. להציג את התשובה הנכונה, מבין הארבע. אוקיי. השאלה הראשונה, בוא נראה את הקהל של וואלה, אומרים, בוא נראה את הקהל של וואלה תרבות ובידור, האם אתם באמת אנשי תרבות או רק בידור? כמה זמן נמשך הרעיון של פילה? עדיין אל תניפו, עדיין אל תליפו, נגיד את התשובות. א', 3 חודשים, ב', 9 חודשים. ג' 22 חודשים, ד' 28 חודשים. בבית, תכתבו לנו אשטג א', אשטג ב', אשטג ג' או אשטג ד'. מה נראה לכם? 3 חודשים, שזה ממש קצר, 9 כמו אצלנו. אצלכם כאילו. 22 חודשים או 28 חודשים? מה נראה לכם בבית? בואו נראה. אני חושב לסגית מהספארי, נכון? סגית... סגית, הדוברת של ספארי. סגית אורוויץ. סגית אורוויץ. אני אוהב אותה. היא אמרה לי פעם לבוא לסיור לילה. יש סיור לילה. תבוא גם ביום את אחיל ג'ירפו, זה כזה כיף. יו, בואו ביחד, בואו נהיה חבר'ה. יאללה, ניסה לסוף. אני אקח את המכונית המנוע הזה. כן, תביא אתה איזה פרארי שיש לך או משהו, עם כל מיני גאדג'טים. אתה עושה מילי את זה, אתה מתבזבל. לא, יש לך גאדג'טים. אתה מתבזבל עם אנשים אחרים. כן. גאדג'טים יש לי. כן, אומרים פה, אוקיי, ג' היא כותבת, וגם הוא כותב ג', כותבים פה ב', ב', ד', ד', ב', ד', ד', ג'. גיא סלע, אייל גביסון כותב ג', כותבים לנו ב' וד' וג', יש פה את כל התשובות, אני חושב חוץ מא', חוץ מא', אשטג, תנו אשטג, אשטג א', אשטג ב', נורא חשוב לנו האשטג הזה, אני לא יודע למה, כי אני בן 40 עוד מעט, לא יודע מה זה אומר אשטג, אבל תעשו אשטג. כן, כמה זמן נמשך רעיון של פילה? מה אתם אומרים פה? מיכל גבריאלו, בבקשה. אני אומרת, אוקיי, אני רוצה קצת אהבלית פה, אבל... למה אהבלית? את לא יכולה לצאת אהבלית. אני אומרת ב', 9 חודשים, כי כשאני הייתי ברעיון, הייתי פילה, וזה נמשך 9 חודשים. אוקיי, זה כיוון מעניין. 9 חודשים, היא אומרת, כמו אצלנו בני האדם. דני רוב, בשידור חי במרפסת, כמה חודשים נמשך רעיון של פילה? אני יודע שזה הרבה חודשים, זה יותר מבני אדם. אוקיי, אז אתה מתלבט בין ג' לדלת. גם ככה פילים גם כשנולדים, מדברת על פילה בגודל. כן. אז חשבתי בין ג' לדלת, ובגלל שאני מושפע ממה שהרוב אומרים... אל תהיה מושפע, אנחנו מפילים אותך. לא. או שלא. לא, אני הולך... אבל אתה רוצה להחליף את זה ולקחת את נשף מאחורי ולא מספר 2? הגעת. אתה יודע מה, אני אלך על דלת. זאת אומרת, ד' 28 חודשים, ואת אומרת ב' 9 חודשים. בוא נחשוף את התשובה הנכונה. עופר רבין כותב, יפה שאתה מגיב, ואסף לירן כותב ג' 90%. כן, הנה התשובה הנכונה. ג' 22 חודשים. אז זה התפקיד שלי במרפסת, להפיל אותך. כן, רוב הצופים צדקו וכתבו ג'. משה צציק בפתח תקווה, אולי יש הפועל, אבל מכבי יש רק בתל אביב. הוא בחר להתייחס פתאום לעניין ספורטיבי. זכותו. כן, 0-0 כרגע. כן. חלשים אתם. מצד שני, הם באו בחינם, אז זה מה שיש. כן, אנחנו הולכים לשאלה הבאה, יש 5 שאלות. אתה יודע, גם אין שום פרס. יש פרס. איזה פרס. נשלמים לך את הדוח. כן, ודאי. זה אנחנו שנשלם דוחות. היה פה כבר קובי מיימון לפני שבועיים, וחטף פה עם גרילה וכזה. כל המרפסת הוא חטף, את כל הבלקוני. שאלה הבאה. יש פה 5 שאלות בסיפור הזה, והשאלה השנייה היא, החוק בתאילנד קובע, חברות וחברים, צופי וואלה תרבות ובידור, קודם כל תודה שאתם איתנו, תענו ותגיבו, אשטג א', אשטג ב', אשטג ג' או אשטג ד', החוק בתאילנד קובע כי א', אסור להתחפש לפיל, ב', 9, השתרבב שם, אסור להכיל יונים, ג', אסור לשיר בזמן הנהיגה, או ד', אסור לדרוך על כסף. וואו, זה מעניין. זה הכל מפחיד. זה מעניין, זה שאתה אומר, הכל מפחיד, זה טוב לנו. זה יהיה בפרומו. בזמן נהיגה, אתה חושב שזה היה בארץ, אלוהים. אשטג, רבותיי, נורא חשוב לנו, מה אתם חושבים בבית? בצופי דף הפייסבוק של וואלה, תרבות ובידור, אתם כותבים לנו, תענה לשליח, הפיצה בחוץ. כותבים לנו. היא כבר הגיעה, אם היית שם זה ממש קרוב. לא, כי הם ממש יושבים פה. אוקיי. קומה מתחת. לא, תענה לשליח, הפיצה בחוץ, מישהו כותב. כן, שם לכלב תור, כמו האל, מוציאים פה. תור ותור. מנגיסטו תפתה כותב ד' וכן, וכותבים פה גם ב'. חוץ מא' כותבים פה הכל.
זה עוד לא התעדכן פה. מה נראה לכם? לפי ההיגיון, בגלל שהם מאוד אוהבים פילים, אז כאילו אסור להתחפש לפיל. נכון, יש את האל הזה. כן, הפילים זה בתאילנד, בתאילנד זה פילים. זה בהודו. אבל אני, זה ניחוש, אני הולך על בית. אסור לחיליונים. באמת? לא יודע למה, סתם ניחוש. אני אומרת, אם אין אשטג אנחנו לא סופרים את התשובות, חבל. תנו אשטג לפני א', ב', ג', ד', זה נורא חשוב. אתם לא מבינים כמה זה חשוב לנו, אני אפילו לא יודע למה, אבל זה מה שאופר רבין כותב לי להגיד לכם. כן, מה שאלות קשות כותבים לנו, למה? משה, זה שאלות קשות. אפשר להגיד מה שאני חושב? ברור, ד', היא אומרת, אסור לדרוך על כסף. גם הגיוני. משהו שאת יודעת או מרגישה? אימור. לא, אני גם לא יודע. כי כסף זה קדוש לתאילנדים. ודאי. כן, מעניין. אסור לבת לדרוך על בת. לא יודע, נראה לי מצחיק, אסור להכיל יונים. אני יכול לספר לכם שאחד משניכם... זה הטרדה. זה הטרדת יונים. צודק. מה? או צודקת. אחד משניכם צודק. זאת אומרת, אחד משניכם עולה פה לאחד אפס. אני אגיד לך למה, תראה, יש לי פאנץ'. אסור לבת לדרוך על בת. שזה הכסף התאילני. ואסור גם לבן לדרוך על בת, כי זה הטרדה מינית. יפה. ודאי. מגיע לזה הנקודה, באמת. כן. אז את אומרת דלת, ואתה אומר בית, בואו נחשוף, גבירותיי ורבותיי, את התשובה הנכונה. הנה, פה על המסך. החוק בתאילנד קובע כי דלת אסור לדרוך על כסף. מיכל גבריאלו, עולה פה לשתיים אחד. מגיע לך. תודה על מחוות את הפעם. כן. אגב, אני אגיד לכם רק למה, כי על השטר של הכסף יש תמונה של המלך. ומכאן בא הרעיון של אתה לא יכול לדרוך על המלך, שם בתאילנד הם מאוד נזרים. אבל מי רוצה לדרוך על כסף? או על מלך. כן. את היית דורכת על מלך? מי דורך על כסף? למה מלכתחילה שדורך על כסף? אתה מרוויח אותו. אסור לדורך. כאילו זה מתחביב כזה, שהם דורכים על כסף, אז אסרו את זה. מנהג כזה שהתאילנדים פעם... למה לדורך על כסף? אסרו, וכן. המלך שלהם על הכסף, הם מכבדים את המלך, כותב מנגיסטו תפת הנכון. כשאתה מחופש ליונה ומאכיל פיל. מאכיל פיל. הנה, תשאלו שאלות על כדורגל ישראלי, עוד מעט נגיע לכדורגל ישראלי. אם תשתף את התוכנית... אין כדורגל ישראלי. אין כדורגל בישראל. עכשיו יעושים שזרוע. עכשיו שאיציק זוהר עזב, אין כדורגל. שחר שתיל שואל, אין יותר משימת חשמול? לא. צמצמנו קצת. למה? זה היה מעולה. אנחנו טיפה ככה, דיווחנו את התוכנית. אם... הוא חשמול. אולי אתה... לא, לא, לא. זה תודה משחר שתיל, זרק את הרעיון, יכול שזה יחזור. לא, לא, לא. שלוש. איך אומרים בעברית? איך אתם בעברית? מה, שחקנית? איש טלוויזיה? או את ביתר? אתה חייב לדעת עברית. הפוך. אני יודע. הפמיליה לא יודעת עברית. אני נזהר. כן, ג' רבותיי. איך אומרים בעברית קוקטייל? צופי דף הפייסבוק של וואלה תרבות ובידור. האם אתם יודעים איך אומרים בעברית קוקטייל? תכתבו עכשיו. א', ממזג. ב', מרקח. ג', ערביב. או ד', כחל מתק. כחל מתק. אתה יודע מה זה כחל בעברית? כחל זה כהל. כהל. כהל, כן. כחל מתק. וואו. האם נתתי פה רמז? זה הכל יכול להיות. האם נתתי פה רמז? או שאני מפיל אותך שוב. הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. איזה כיף שהכל יכול להיות, כי המצאתי שלושה. זה רק אומר שכנראה לי המון זמן פנוי במהלך השבוע. אליעזר בן יהודה עכשיו מתהפך. אני נורא אוהב את השפה העברית. רואים? כן. מה אתם אומרים? מה לכם בבית נראה? בית כותב לנו בר אברהם. בית התחל מתק, אי אפשר להגיד. יכול למות, אלה קובל, מצחיק מאוד. אתה יודע לעשות. כן, שחר, גימל. כן, אביאל אברהם, ערב טוב, הוא גם כותב פה גימל, ארביב. מה נראה לכם? בלי לבדוק בגוגל, אבל. לא לחרטט אותנו, אנחנו רואים בדיוק, יש לנו את השיטה לבדוק מי מודד. אין את זה בגוגל, לדעתי. יש. גוגל עושה גוגל. יש. גוגל עושה גוגל. ואז מגיע לבינג. מנוע חיפוש בינג? אתה מכיר בטוח. מה, בינג בטח? כן. של מייקרוסופט. גוגל עושה בינג. כחול מתוק, הוא כותב. א' כותב יאל גביסון ממזג. ב' כותב רועי ברכה. מרקח, וכותבים פה ג' ב' ג' ד'. כן, בד' אף אחד לא בחר, כחל מתק. כי הוא לא עשה אשטג. כן, תנו אשטג לפני, זה א', ב', ג' או ד', אשטג לפני. האמת, אני לא... במה אני מתלבט למה? אני מתלבט בין... מן הכל, בין ממזג, מרקח וערביב. כחל מתק הורדת. לא, האמת שגם ד' יכול להיות. אני רק מנסה לדמיין את זה כזה, שמישהו מגיע לבר, ערב טוב, אלמתי, מסגיל עם ממזג, ערביב, אשמח למרקח עם ממדרה. תשובות, רבותיי. תשובות, כאן ועכשיו, תשובות. טוב, אני גם ממציאה. איך אומרים? בעברית, קוקטייל. מה התשובות שלכם, גבירותיי ורבותיי? עוד שנייה. כן. מה אתה אומר, דני? לא יודע, אני מנחש ג' קח החלטה אמיצה. ג' ארביב, יפה, וגבריאלו ויכל. אני אומרת א'. זאת אומרת א', ממזל, כרגע תוצאה היא 1-0 לך כרגע? כן. 2-1. 2-1.
2-1 לא? כן, 2-1? כן, ראשונה היה 1-1. לא, ראשונה היה 0-0. אז היא מובילה ב-1-0, היא כבר לא מובילה ב-1-0, תראה איזה קטע. כי התשובה הנכונה. היא? ממזג! קוקטייל בעברית, זה ממזג! מיכל גבריאלה. כזה, חל מזג. אבל קוקטייל זה לערבב. הוא רק מוזג, אתה הרבה בקוס לבד. 2-0, אנחנו עושים שנייה עצירה. עצירה לשנייה ממש. ואנחנו מכניסים את השליח שלנו של הפיצה. שנכנס בשידור חי למרפסת, גם הכלב טורו פה. אתה מכיר את דני רופ? את דני רופ, בטח. הבטיח שלג. בוא רק לפה, אתה מסתיר את החיים שלנו. ואת מיכל גבריאלה, אתה מכיר? שמעתי, אבל אני חושב שהייתי בערוץ 10, אני חושב, לא... יכול להיות. אני ערוץ 10, אולי... יש לך עוד 9 ניחושים יש לך. מהאינטרנט. כנס טיפה לפה, רק אנחנו חושבים שהשוט מאוד קצר. זה קר בחוץ, זה די מעיל, ואם זה די אופנוע. ממזג כותבת טליה מורי, טליה מורי ממזג, צודקת. ושירן רובקה שיטי כותבת ג' זה כבר עבר, אבל יפה, רוב התשובות נכונות, טליה מורי ממזג, נכון. כן, השעשון שלנו, בוא טיפה לאי, שיראו אותך גם בבית. איתן. איתן. מה שלומך? התוכנית היחידה בעולם שמגיע אורח. באת היום, אתה לבוש חורף. כן, ממש. הפינה הזאת היא נורא פשוטה. איתן, יש לו עכשיו 5 מילים שהוא צריך להמחיז לכם בפנטומימה. וואו. תדעו את כל 5 מילים, הטיפ שלו מוכפל. באמת? מה, יש לך תקציב לזה פתאום? אופר רבין סופג הכל. מה קורה? תדעו לנחש, אתם חייבים לעזור לו. לא תדעו, הטיפ שלו לא יוכפל. חבל, וזה איש מקסים. פנטומימה, כל פעם זה מילה, מילה, מילים תלושות לא קשורות לכלום. יהיו גם לפעמים מילה, כאילו מושג שהוא 2 מילים. כן. אוקיי? כמה זמן יש לו? 2 דקות מלאות, 120 שניות, איתן. שליח הפיצה שלנו מול דני רופ, מיכל גבריאלה, וזמן רץ. כן, אני מקווה שאני פעם... בטח הודו לו את הטיפ מלכתחילה. אנחנו גם להצביע על דברים, אנחנו גם להצביע על דברים. אנחנו גם להצביע על דברים שאנחנו נמצאים פה. יש 2 דקות, יצאנו לדרך, מילה ראשונה. זמר. מיקרופון. יפה, מילה שנייה. מה זה? זה עם הכתב מרפק. לא, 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 אתה לא קורא נכון את המילה. לא ראיתי. אני יודע. כובע, קסקט, שיער. מסרק. יפה, 2-2 בינתיים. מילה שלישית. חדק. אני. פיל. אני, מיכל. פיל. פיל, נכון. פיל. לא מושל אוכל, תכף בעולם, כן. אני מילה מה? כמה מילים זה? 2 מילים. הוא עושה ככה ואומר גם 2 מילים. פנטומימה אומר 2 מילים. כן, 2 מילים. ממש מרסל מרסו. שחיית גב. תודה רבה, דני רופ. בבקשה, מילה אחרונה, בוא נפצח את הפינה. צלף. 2 מילים, זה 2 מילים. אקדח, רובה, ירי. רובה אוויר. יפה מאוד, אתה מהרופאי. דני רופ איתך, וגם מיכל. כי הוא חזאי, כי הוא חזאי. אוויר, אוויר. איתן, בוא נה, אתה כוכב? מה זה? תגיד, כבר מזהים אותך ברחוב שאתה יצא מפה, כאילו, השליח? לא. וואלה, אני לא מסתובב פה הרבה, אבל... זה בסדר, גם אותנו לא מזהים, גם אותנו לא מזהים. אבל אמרת השאלה עם כל זה, זה לא כאילו מלכתחילה כמו הם כבר, אולי זה יהיה מצחיק. אולי, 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 אולי. שהם כאילו כבר יודעים את זה, אבל כאילו... לא, הם לא יודעים כלום. הם לא יודעים כלום. תקשיב, אם הוא היה יודע, והיא, מה הולך להיות פה בערב, הם לא היו באים בכלל. מוני שם כסף על מונית. לא, אבל לגבי השליח, אולי... לא. חשבתי ככה, אולי סתם עלתה לי השערה כזאת. לא, זה אני לא... לא, כי אני כל פעם כאילו מפתיע וזה, זה אומר, אף פעם... אז זה הזמן של איתן, איתן... לא, איתן, איתן דימרי. כן, איתן דימרי מדרום תל אביב. מדרום תל אביב, אם מישהי רואה עכשיו, תצאו לדרום תל אביב, חפשו את האיש הזה. תודה רבה. רגע, רק שנייה, אחלה שליח, כותב אביאל אברהם. אתה יכול להגיד לו תודה. אתה יכול להגיד לו תודה. תודה, וכן, היינו בטריוויה, איך, מה? יורם לוינשטיין. תשמע, 3 שנים, מזרוק כסף, עבודה, מה בן אדם עושה את הפריצה שלו בין לילה? הוא עכשיו לא יכול לתת ברחוב. זה מה שמעצבן את כל השחקנים שלומדים 3 שנים, שכל הכוכבי ריאליטי, שחלקם מאוד מוצלחים, אבל שהם באים בבצ'יק, הם מתקבלים להצגות, לפסטיגל, והם צריכים לעבור. נכון, אבל אם אתה מתנתק מזה, אז אתה פשוט עושה את המרפסת בבית שלך לבד, ואז אתה עושה את שלך. ותדע לך שלכאן, לכאן, הוא לא מזמין אף פליט ריאליטי. לא נכון, היה פה. לא, אני לא מתנהל. איפה, כן, נמשיך, מי שכיף... לא, רק יש לי פאנץ' על השליח. אם בא לך מושה לפאנץ' עם הדבר המשלם הזה. לא, זה חמושה. שליח בפנטומימה. אז אני אגיד לו, רגע. מה זה ש... אני אתן לו טיפ. טיפ, מי אתה לא רוצה? רגע, רגע, רגע.
סופרת את הכסף, זאת אומרת, הטיפ בפנטומימה. תשר. מדובר בכוכבת. טליה מורי. טליה מורי כותבת אחלה תוכנית בלייב, תודה לך טליה מורי. אם בא לך גם, אם כבר אנחנו זה, אז שתפי, וזה נורא מחמיא לנו. דני, תעשה טובה, אל תביא לנו גשם, כותב משה צציק, ובאמת מאמין שזה תלוי באיש הזה. זה לא, אבל אני שונא, אני טוב, אני... שליח נולד. אני שונא גשם. זה מעניין, גיא סלע חזק היום, היה במכון כושר. טוב, התאמנו ביחד. ממשיכים, 2-0. כן. ועוד כמה שאלות? ועוד שתי שאלות. זאת אומרת, אתה יכול מקסימום לעשות פה תיקו. מקסימום תיקו. כמו בטר, אתה יודע. אם יהיה 2-2, אנחנו נותן שאלה מהבית. יאללה, שאלה. מהי הטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה בישראל? זה אני יודע. א', אחרי זה תהיה שאלה גם בעולם שלך. אם אתם יודעים את התשובה, תכתבו עכשיו. אם את זה לא הייתי יודע, הייתי צריך להיפטר עכשיו. זה לא רחוק מזה. אשטג א', 58 באילת, אשטג ב', 54 מעלות צלזיוס בטירת צבי, אשטג ג', 48 בתל אביב, או אשטג ד', 44 מעלות בחרמיאל. חרמיאל לדעתי, לא? נכון, כן. אשטג א', אשטג ב', אשטג נורא חשוב לנו. כן, אפשר להתארח בתוכנית הבאה, כותבת טליה מורי? פשוט בואי. היא כבר מתארחת היום. כן, שיהיה לכם ערב טוב, מיכל גרנד קאסיס. כן, תודה. כן, מה נראה לכם בבית? מה הטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדד בישראל? צופי דף הפייסבוק של וואלה תרבות ווידור, וגם דף הפייסבוק שלי, ושאר דפי הפייסבוק ששיתפו. אני רוצה רגע לספר פה משהו בינתיים. אתה יכול לספר, בינתיים כותבים לנו ג' וד' ב' ג' וד' כותבים לנו, וגם א', זה... הכל. כן, זה פה מתחלק שווה בשווה. כשמודדים טמפרטורה, הרי יש תמיד אם זה טמפרטורה בצל. בצל. נכון, מה זה? אין כזה דבר, זה שטויות. הרי טמפרטורה מודדים בתוך סוכה מטרולוגית, שזה מין מבנה כזה שהוא עם חורים פתוח לרוח, והוא נמצא במקום שחשוף להכל. כן. אבל שמש לא נכנסת בו, והוא מודד את האוויר שחודר את הסוכה. לתוך הדבר הזה. כן, אבל אין כזה דבר, כי השמש בעצם היא מייצרת טמפרטורה בפני עצמה. אוקיי. זאת אומרת, אני צריך להיות בטמפרטורה של האוויר, בלי השפעה של רוח או בלי השפעה של שמש. לכן אין כזה לא טמפרטורה בצל. ברור שבשמש יותר חם, ברור שיש רוח יותר נעים. נכון. טמפרטורה של האוויר נמדדת אך ואין כזה לא טמפרטורה. טוב, סוכה סגורה, זה. אז אין כזה מהאנשים שולחים לנו הרבה פעמים, וואלה, אתם אומרים 30 מעלות, תראה אצלי באוטו 52. כן. בטח אצלך באוטו 52. מה הטמפרטורה באוטו, האוטו עמד בשמש, מה הטמפרטורה יושב בין המנוע לאספלט, למתכת. והוא גם, כן, נכנס לתוך סוכה. לא להאמין, טמפרטורה של אוטו לא בא בחשבון. טמפרטורה מודדים אך ורק בתנאי מעבדה, מה שנקרא, בצל, ואין כזה דבר. השמש משפיע על כל אחד אחר. לי חם, לך קר, אין איזה השפעה. אתה למדת את הדבר? כן, הייתי מטאורולוג בצבא. בצבא. ואני חזאי במקצועי. אוקיי, ומתי הבנת, לפני הצבא? אתה קורא גם בקפה? אבל גם המשפחה, קראתי קצת, אבא... הבן שלי שלב עוד לא דיברנו. אבל אבא שלך גם היה. לא. אבא שהיה גיאולוג. גיאולוג, זה גם באזורים האלה. זה במקרה לגמרי, כן. עכשיו, רעידת אדמה זה שלו. רעידת אדמה זה שלו. כן. היה רעידת אדמה לפני שבוע. ואז הצונאמי. ישר מהחדשות התקשרו, דני אתה באוויר, מה אני אגיד, אני לא מבין, זה לא אני, זה לא שלי. אבא. לא שלי, אבא לא פה, אם הוא היה, הייתי צריך לקשר אבא. ואז לך תעיר אותו בלילה. היה פעם רעידת אדמה והתקשרתי אליו להציל אותי. רעידת אדמה תהיה כשהקבוצה שלך תרד ליגה, תהיה רעידת אדמה חבל על הזמן. אתה בטח הפועל תל אביב, אז נגיד... למה אתה בטח? שנייה, התחלנו לדבר על הילדים שלך. לא, אני מצבי יותר גרוע. כי אני עוד קצת אופטימי ואני יודע שיהיה רע, אני עוד מכבי חיפה. אוי ובוי. אבל אני גדלתי, בשנים שהיינו... לא דיברו איתנו בכלל מרוב שהיינו... מכבי חיפה מסכם קשה. כן. וכמה הבן שלך? הוא בן 22, הוא משתחרר עוד חודש וחצי, והוא חזאי בצבא. חזאי בצבא. וככה יצא במקרה, לקחו אותו, אף אחד לא סידר לו. אף אחד לא סידר לו. בבקשה, השאלה היא, כמה, מהי הטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה בישראל? טל גרודר, במאי ומביא לשידור, ואיש הטכני מעלה את השאלה עכשיו, וצופי דף הפייסבוק, שוואלה תרבות ווידור, אם אתם יודעים את התשובה, זה הזמן. אשטג א', אשטג ב', אשטג ג' או אשטג ד'. מה הקטע שזה, נגיד, בטירת סבי, כאילו, מה? סתם כאילו שאיפה זה נמדד פשוט, לעזור לכם אולי, אני לא יודע, אני יכול... זה גם תשובה שהמצאת? אתה המצאת? שלוש תשובות פה המצאתי, אחת היא נכונה. את זה בית המצאת? אני התחלתי לזה בגדול. אני קוראת שפת גוף. אני אעזור לך? כן. תתן לי איזה משהו. שלוש תשובות פה, הן לא נכונות. עזרת לה מאוד. קדימה. ההימור שלך, אנשים פה כותבים... בתל אביב, הדי ודין הבסיס, ג' בתל אביב. אוקיי, אני אגיד לפי דעתי. כן. אני לא יודעת אם, לא נתקלתי בטמפרטורה של 50 ו... רמז, זה היה ב-1942. אז בגלל זה לא נתקלתי. עוד רמז, זה היה בתל אביב, לא סתם.
אז אני אומרת... זה הקרוב לים. אני אומרת... גימל היא אומרת, בואי תראי את זה לצופים, וואו, גימל, 48 מאות בתל אביב, הלכת עם תל אביב. תל אביב. בוא תניף את התשובה הנכונה. אתה מבין, אלה, הכל תל אביב, הכל כמו תל אביב. מה אם זה עוד אזור בארץ? מה אם זה טירה צבי? טירה צבי. תגיד טירה צבי. תגיד לך מה, אם אתה מסרף כמו כלבה, אז לפחות בתל אביב. כן, טליה מורי צודקת, רואי ברכה טועה, כן, מחר יש לי יום הולדת. טליה מורי, מזל טוב. אמרנו, מזל טוב לטליה מורי, כן. תשובה? הנה התשובה הנכונה, אמרת אותה, רק נעשה סדר בדברים. בית? בית. 54 מאות בטירה צבי, 1942, את זה זכרת? ברור. כן? לא, היה נורא חם באותו יום בטח. אני זוכר, לא. היית אז בן 10. אוקיי, שאלה אחרונה, אנחנו משתיים לך. כמעט שברנו את הסי לפני כמה שנים, זה היה מאוד קרוב לזה. באיזה אוגוסט אכזרי. שברו לפני שנתיים, היינו מאוד קרובים לזה. טירה צבי זה מקום נמוך, וקיצור... לא פשוט. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. עכשיו אחד המקומות שמתקרבים זה גלגל. יש מקום כזה בעמק בית שאן, כל פעם הם מתקרבים לסדר. רק נגיד שיחיאל זינמון כותב, מיכל מהשחקניות המעולות ביותר בארץ. חשוב להגיד את זה. לא היית צריך לכתוב, אנחנו יודעים את זה, אבל טוב שהוספת. ואריה קוברט, גם לי נוחה לשם הולדת, מזל טוב. זהו. מזל טוב. שאלה אחרונה, 2-1. האם אנחנו הולכים פה למצב של שובר שוויון, או שתבוסה לאחד הצדדים? מה שמו, הנה עולם המשחק, קולנוע, מה שמו של הסנאי? בעידן הקרח, א' מורטי, ב' שורטי, ג' סקרט או ד' סקוב. תגיד לי, מה, הסנאי זה זה שבהתחלה עם האגוז? לא. זה יעזור לך? אני חושב... כן. כן, כי... אשטג א', אם אתם יודעים את התשובה, אשטג א', אשטג ב', אשטג ג' או אשטג ד', ונראה לכם מה בחרתם. ההוא שמדבר כרגע, סיד, זה סיד. ההוא זה סיד. אוקיי. זה הכוכב, זה סיד. נכון. הבונה הזה, או מה שהחיה הזו. נכון. זה סיד. נכון. מורטי, טוב, תן לי לחשוב. מה נראה לכם בבית? מי שראה את הסרט? אני חושבת שבתשובה יש בטוח האשטג. נכון. אפשר חצי נקודה. יש לך כבר חצי נקודה. כן, האשטג א' מורטי, הסנאי בעידן הקרח. מורטי, שורטי, סקרט, סקוב. מה נראה לכם? אני נקרא לכלב הזה סקוב. אני מתלבר. ואם יש לכם שם לכלב של התוכנית, נעשה את זה ככה. הנה המצלמה שלי. זה הכלב של התוכנית, והוא עושה ככה, אם עושים ככה, הוא מדליק את האורות, זה טירוף מה שקורה פה במרפסת היום. לא נדלק. לא נדלק, תסגיל במסך. נדלק, נדלק. במסך. אוקיי? אז כן, שם לכלב, זה יכול להיות זכר או נקבה. תנו לנו, השם שיבחר, אנחנו ניתן פה המון כבוד לאיש שבחר את השם. תמיד חשבתי שהסנאי הזה בכלל אין לו שם, זה עם האגוז. כן. אם הייתם שואלים אותי על הדמות היחיד, אז הייתי ישר הייתי יודע את זה. מה ההתלבטויות שלך, שלך? אני לא, פשוט לא יודעת. אוקיי. אני ראיתי את הסרט, אבל אולי את רק את הראשון. כותבים פה כלב סקסי. לירון שולמן כותבת ג' נגיד. כותבים פה גם א', מורטי. מורטי? א', ג', זה מתחלק חצי חצי ג'. פה זה לוקח איזה זמן להתעדכן באחוזים. אתם לא עושים אשטג. אתם כותבים א', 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 אבל לא עושים אשטג. מצד שני אתם... כן. אוקיי. טוב. אנחנו רוצים תשובה. אני נחש. תכריזו. 2-1 כרגע למיכל גבריאלוב. האם זה הולך לשוויון או שמיכל גבריאלוב לוקחת פה בשביל... אני הולך על גימל. גימל סקראט. מה את אומרת? אני גם הולכת על גימל. כדי בכל מקרה נצחי. זה מהלך חכם. מהלך מה זה? הייתי צריכה לילה קודם. נכון. אני אתן לכם רמז. אני אתן לכם רמז. זה לא גימל. או שכן. זהו, אני יודע שגידי. זהו. עכשיו נסגור את זה. מה אתם אומרים? תשובה אחרונה. מה שהוא אומר, כאילו. לירון שולמן זו השכנה במרפסת ליד שלא הוזמנה. מי זאת? היא פה? רגע, שנייה. רגע, אני יכול להחליף אם הלכת על גימל, ובכל מקרה אני... אריאל, אז זהו, אני כאילו, אם אני הולכת... תשובה, חייבים תשובה. הזמן לא, אבל אם אני עושה גימל... פיצה מתקררת. אם אני עושה גימל ואני גימל, ושנינו צודקים או שנינו טועים, אז את מנצחת בכל מקרה. אז עדיף לי לקחת את ד' מהלך... אתה יודע מה? יכול להיות שאתה עושה פה את המהלך של המשחק. אין מה לעשות. הולכת לדלת? את יודעת מה? את יודעת מה? נעשה דבר כזה. מה התשובה האחרונה שלך, קודם כל, כי את מובילה? לא, אתה יודע מה? גימל. גימל, הולכת עם הלכת. רגע, גם אני חושב גימל, אבל אני הולך על דלת, בלית ברירה. אני הולך על דלת, והתשובה האחרונה היא מיכל גבריאלוב. 3? דני רוק, עם כל הסררם של מזג האוויר והגשם שהגיע סוף סוף מקבל פה בראש, וזה... אבל ידעתי שזה גימל. יודע, אבל אני מרגיש לך שזה גימל, וכשנגמרת פינה, אז עושים ככה כדי להרגיש שאנחנו בתוכנית טלוויזיה. ואנחנו לא, כי לא לוקחים אותנו. תראה, יש כאלה, כל מיני דברים כאלה. כן, יפה, זה אפקט. שאלה קטנה ככה קצת, רק נקריא. סקראט, כותבים פה, יעקב שרבטו ובית, כן, אנחנו כבר סיימנו מהפינה הזו מזמן. כן. דני מתארח במרפסת, אבל מיכל משחקת כאילו זו החוליה החלשה עם האסטרטגיות תשובות שלה.
תוכנית הבאה, תארח רק את השכנים שלך, אומרים לי פה. שתפו את השטויות האלה. עכשיו תעשו שם לתוכנית הזאת, צופי דף הפייסבוק. ואני עוד רציתי לבוא כלילה וזה, ויצאתי. תמיד כלילה, של וואלה תרבות ובידור. תודה שאתם איתנו קודם כל, ואתם מגיבים ומשתתפים. שתפו את התוכנית, אנחנו רוצים שהשטויות הללו, הללו אמרתי, יגיעו לכמה שיותר בתים. אנחנו נשאל על האפליקציה החדשה שלך. כן, אני רוצה להגיד שאני פעם שנייה היום בוואלה, שהייתי בצהריים, היה מ-reunion עם יעקב אלון בצהריים. כן. זה היה נחמד נורא. יעקב אלון הוא לא יוצא מהאולפן שם, הוא כאילו... לא, הוא לא עובד אחלה, יש לו... אבל הוא כל הזמן שם, נכון? מדהים. אני יודע. מדהים, מדהים. וואלה, האמת שוואלה, אם יצא לכם לעבור, להיכנס, לראות, האולפנים של וואלה זה... האולפן הזה, סיורים פשוט, זה כמו אמריקה. כן. באמת. כן, וכל הפרסומות של... אני לפעמים סתם עומד בחוץ, בנורדו, וככה אני מסתכל כותרות כאילו על כן, אבל בפנים זה מדהים איך שהם עובדים, זה האולפן שם הוא חלום. פשוט חלום, הם רואים את האנשים בחוץ, זה מרגיש ארצות הברית. טוב, יעקב שם, שיעקב... טוב, אז נשתף איתם פעולה. אם אתה אומר את זה, נשתף איתם פעולה. אפליקציה חדשה של דני רופ. קודם כל יש דף אינטרנט שאני מפעיל, שנקרא דני רופ, תחזית מזג אוויר של ישראל. דני רופ, תחזית מזג אוויר של ישראל, כנסו, לא עכשיו, אנחנו עכשיו בתוכנית. אחר כך תיכנסו פעולה. כן, אתם יכולים לעקוב אחרי גם באינסטגרם. האינסטגרם של מיכל גבריאל הוא מאוד חשוב. גם האינסטגרם של המרפסת. אני אגיד לכם איך אני כתובה. בבקשה. רגע. כן, מיכל גבריאל הוא. והלכת על זה פשוט. כן, תמונה עם בגד ים אדום. אוקיי, אז גם באינסטגרם יש נגיד דף האינסטגרם של המרפסת. אני שם עם מייל דובון. לא, זה פשוט המרפסת. באינסטגרם, כנסו, תהיו עוקבים שלנו. אני לא יודע מה זה ייתן לכם, ובדף הפייסבוק שלי גם, אם בא לכם כזה. אפליקציה חדשה? אז זהו, אז אחרי העבודה של שנה כמעט, אני משיק בינואר אפליקציה חדשה שעבדתי אליה המון זמן יחד עם חברת מובאו, שזו חברה שמפתחת אפליקציות, והם חבר'ה צעירים ובועטים, ונורא כיף לעבוד איתם. אז יש אפליקציה שקודם שאלו על מה אפליקציה, אמרתי, פורנו, מה אני יכול להוציא אפליקציה? מזג אוויר. לא, אתה גם יש גאדג'טים ו... אז אני אפילו יכול להראות פעם ראשונה, באמת, זה לא קרה, אני יכול להראות... חשיפה. הנה, מצלמת רשת. לאפליקציה קוראים דני רופ. דני רופ, הנה. רגע, שנייה, בוא נתקרב. אני רואה את כל האפליקציות שלי, זה נפלא. בוא נראה, תזיז את הפורנו, אוקיי. דני פורנו, זה דני רופ, כן, הנה, כן, הנה, תצביע על זה, כן, יפה, הנה הוא נכנס. עכשיו אני נכנס. ו... אומנם... לא רואים, לא רואים. הנה, כן. הנה, דני רופ, הלכת על עצמך של הכניסה. לא, אני רוצה להוריד את זה. רגע, ואז בוא נראה שזה עובד, כי... זה הטרדה מינית? לא. לא להגיד הטרדה מינית. אז הנה, רואים שאנחנו בתל אביב. הנה, עכשיו זה... רואים את המזג אוויר של כל השבוע וכולי. בעצם עשית את האפליקציה של המזג אוויר של האייפון. לא, ואז זה אין לכם, רגע, זה לא... אתה רואה? רואים פה ב-360 את תל אביב, זה נמל תל אביב, צריך אני... למה לא התירת את בן צבי? אפשר, אם תשימי כאן, אם תשימי כאן, שלא נגידו שהוא רק תל אביב, את ירושלים, אז ייתן לך מזג אוויר בירושלים. אבל איפה המצלמה ממוקמת? היא לא ממוקמת, זה משהו שצילמנו 230 ערים בישראל, או אזורים. והנה ירושלים, הנה זה ב-360, אתה מזיז. מדהים. וזה מראה לך מה קורה כאן. אתה יכול לראות בזמן משחק בטדי, אם היה אופסייד, אם לא היה אופסייד, כזה ממש הולכת עם עושים את זה. וכמובן שיש גם את זה, שזה, אני לא אשים סאונד, אבל יש גם וידאו שאני עושה לבד, כמו שאתם עושים לבד את המרפסת, אני עושה לבד. תראו, מה עושה פה? על המרפסת שלו? על המרפסת. אבל שהמציא את המרפסת של השירים. מי שהמציא את הפורמט של המרפסת זה אני. הנה הוא טועל לגניבה של המרפסת, ואם כבר גונבים, אז בלי קשר... וכמובן שיש מזג אוויר בחוץ לארץ, בכל ערים בעולם, ויש גולשים וגולשי גלים וגולשי סקי וכולי וכולי. האפליקציה של דני רופ. בינואר. תחפשו בינואר ותתעדכנו, מה מזג האוויר? במקום לחכות כל הזמן לחדשות ולכאלה. יש לכם את האפליקציה הזאת. ויש לנו גם אפליקציה עכשיו, ושאנחנו יכולים להתקדם לפינה הבאה והאחרונה של הסיפור הזה. זה נקרא, דני, מה התחביב העיקרי שלך? שואל אריה קוברט. גאדג'טים. גאדג'טים. טכנולוגיה. האיש הוא גאדג'טים. חולה, מחר אני אקבל את האייפון X, אייפון 10, ואני ממש לא ישן בלילה, בגלל שאין לי אותו ולאחרים יש מחלה. איפה אתה מקבל את זה? משיקים בארץ מחר בלילה. אז אתה לא עומד בתור כזה כמו כולם? לא, סתרו לי לפני. לא, אתה מזמין מראש, מקבל את זה, מסודר, הכל בסדר. תשמע, זרוק חתיכה גם להפקה פה. אני צריך, שפרנסתם אותי. מפה אני קונה, מהכסף של פה. איזה שאלה, אנחנו מתקשרים עכשיו לפינה הבאה, קוראים מה קונים. תקשיבו, זו הפינה האחרונה, אז צריך פה אנרגיה. מה קונים? אנחנו מתקשרים לאיזשהו בן אדם שפרסם הודעה, באיזשהו לוח של יד שתיים כזה. קוראים לו עידן, והוא מוכר איזשהו מוצר. אתם, בשאלות של כן ולא, וגם אתם בבית, שאלות של כן ולא, או אם יש לכם כבר ניחוש, צריכים לנחש מה עידן מוכר, מה יש איזה מוכר. וזה מאוד פשוט. איפה אתם מצלם הכי הרבה? שואל יעקב שברטוב. אני? אני מקווה שהוא שואל אותך. עידן? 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 אנחנו נתקשר אליך שוב, עידן. אני
אוקיי, כן. שאלה, הוא יודע שזה מתוכנית או שזה כמו בפיצה אנחנו צריכים? מה הוא יודע? הבן אדם יודע. הוא יודע שאנחנו... עידן? אוקיי, עידן? אמור לפי מה? אני לא יודע. אנחנו עשו לדעת. אולי אנחנו צריכים להגביר פה? אז אם זה לא יעבוד, נתקשר אליו ישירות אולי מהאייפון שלך. נעשה פעם אחרונה, נעשה ניסיון אחרון, לפני שנאבד את כל הצופים האלה שמחכים לשמוע את עידן. מה זה הגאדג'ט הזה? הנה, הוא כבר רואה את הגאדג'ט הזה, והוא כבר רוצה את זה אליו גם בחינם, אחר בבוקר, כמו האייפונים. זה מדהים, האנשים האלה שמקבלים הכל בחינם. לא חינם. ניסיון אחרון לעידן, ואם לא, אז אופר, מכשיר שמיעה. ארז יהיה בוגד, אתה עושה תוכנית בלי יעל, נראה אוסקה וסמה, ערב טוב. הוא אחד הצופים של וואלה. אופר, תתקשר ישירות ממך וננתק את זה? כן, אז אבל תנתק את הבלוטוס של... שלום ותודה, שלום. הלו? הלו? לא משנה. אני פשוט מנתק את זה. הנה. אבל ננתק את זה. הלו? הלו, עידן? עידן? אז כן, זה השתק. הלו, עידן? הלו? משהו לא בסדר, אצלו בסדר, טוב. אני חושב שאצלו משהו. אוקיי, אז אני מתקשר לאופציה השנייה. הלו, עידן? נעשה ניסיון כזה, הלו. הלו, אם אתה כאילו נשען בביטחון וכאילו נכנס לנאציה, זה הלו. מתקשר לבן אדם השני. יש לו בעיה בטלפון שלו. כי הוא לא קיבל בחינם אייפון איקס, הוא תקוע בטח עם איזה אייפון 6 מיושן. אולי הוא חירש והוא מוכר להכשיר את המכשיר השנייה. גם הוא לא קיבל בחינם. לא, גם הוא לא קיבל בחינם. יש חשבונית, אני יכול לראות לך. הבאת גם את החשבונית של המונית לפה? כמה זה עולה? לא, אייפון עולה... מזכיר לי טאסי וגורי, אני לא שומעת, יש פה חלון, אני זוכר את המערכון הזה. וכותבים לנו פה מיכל הצחקנית וקומיקאית אדירה. כותבת לך תליה. זה לא משהו, פה יחיאל, זה נמוך. תודה, כן. תודה רבה, וואי, איזה כיף. כן, זה מה שכותבים לכם. אולי דן ימכור לכם פלאפון שעובד, כותבת קרן שחר. יו, משה צאציק, מיכל, אני עוד זוכר אותך מתל הנובל הבאה, הייתי בן 15 וחצי, היום אני בן 28 וחודשיים. נתחיל לחשב בן כמה הוא עכשיו? ממש לא. כאילו, לא, כמה זמן עבר מאז? 10 שנים. צאציק, הזדקנת. וואו. הבעיה היא אצלו, כותבים לנו פה, וכבר יש לכם שאלות שהכנתם לשאול אותו? מה זה, את הבן אדם שנתקשר אליו? אנחנו צריכים, הוא יודע שאנחנו מתקשרים? כן. אתם צריכים לשאול אותו? אתם בשאלות של כן ולא. מה הוא מוכר? כן. אתם צריכים לנחש מה הוא מוכר. אז מה, להגיד לו מכונית, זה ככה או ש... מכונית זה נחוש, שאלות של כן ולא. האם זה גאדג'ט? האם זה... אוקיי. מה, אופר? לא, יש לו בעיה עם הטלפון. אז בואו נלך לפלן בי. כן. אוקיי. האם אתה מוכר פלאפון? כן. אין על קווקזיות, יעקב שרברטו, אין על קווקזיות. מיכל, קיבלת פה פרגון שאני לא יכול להקריא את הפרגון, כי אם אני אקריא אני אעשה עם זה. להקריא? להקריא, את תגידי. מיכל, היית כוסית, אבל אני מוכל לך. אנחנו לא יכולים להגיד. דני, איפה מוצאים זהובונים בימינו? לירון שולמן כותבת. אני לא מאמין, אתם לא יודעים מה זה. הגעתי רק עכשיו! נעמה גרבר, מה פספסתי? תוכנית שלמה, אנחנו ממש לקראת הסוף, למה באת רק עכשיו? זה חמור מאוד. את יכולה לראות את השידור המלא אחרי זה. כן, מה זה זהובונים? זהובונים, לפני מיליון שנה, יגאל שילון עשה מתיחה ל-1 באפריל, בשיתוף עם חדשות 2 שהייתי אז, והיה ממש באמצע השידורים, אני לא יודע איך ישרו את זה, אני פרצתי לשידור באמצע איזה תוכנית פריים טיים, והודעתי שיש איזה מטאור שעובר מעל שמי ישראל, והוא הולך להתפוצץ, והוא הולך להוריד חומר שנקרא זובונים, שיש הרבה שווה ערך. מי שיתפוס את זה יהיה עשיר. אנשים אשכרה רצו לרחוב. ויצאתי עם יגאל שילון לרחובות של תל אביב. תראה לו מה מוכר. אלפים היו עם סירים. יאיר? חיכו לזובונים שיפלו, ועמדנו מאחורי מכוניות. אז פשוט אנחנו מחכים שדני רופ יסיים את הסיפור לזובונים, ואנחנו איתך עכשיו. יאיר, ערב טוב, מה שלומך? אתה בשידור חי בדף הפייסבוק של וואלה תרבות ובידור, בדף הפייסבוק שלי ושל שאר אנשים, מה שלומך? יופי, אתה כרגע בשידור חי בתוכנית המרפסת, נמצאים איתי כאן דני רופ ומיכל גבריאלוב, ואתה מוכר איזשהו מוצר, אני מניח. יפה, החבר'ה פה בשאלות של כן ולא צריכים לנחש, יש להם 2 דקות, תעזור להם בכן ובלא בלבד, ואם נצטרך איזשהו רמז, אז נגיד לך, איפה אתה נמצא, מאיפה אתה בארץ? אני מפתח תקווה.
בסדר, אין לנו מה להגיד על זה כבר, כי כל הבדיחות על פתח תקווה כבר נאמרו. אני שם כל יום כמעט. דני כל יום שם וגם יש לו אפליקציה חדשה. אוקיי, מדי פעם הוא מזכיר את זה, זה לא חשוב. אנחנו... פעם אחת אתה הזכרת. כן ולא, מיכל גבריאלוב, דני רוב במרפסת בשידור חי, צופי דף הפייסבוק של רואה תרבות ובינור, אתם מוזמנים לנחש ולשאול שאלות ולהתקדם. ואשטג, סתם לא. שעון של שתי דקות? זה... רץ, אך, שב. זה קשור לתחום הרכב? לא, לא. לא, לא, פעמיים לא. זה קשור לנדלן? מעניין. לא. זה קשור לטכנולוגיה? גם לא, גם לא. לא. לא, למה הילדים? כאילו, זה קשור משהו לילדים? לא, לא. חד משמעית לא. ביגוד? לא. רהיטים. לא ביגוד. רהיטים, רהיטים. לא, גם לא. אתם בבית, אתם מוזמנים לשאול את האיש הזה, מה הוא מוכר? שאלות, תנסו להכווין את עצמכם. זה חוקי? הוא מוכר את חמותו, כותבים לנו פה, זה לא יפה. זה חוקי? הורדנו את הספיקר, איך זה ירד לך? זה אומר זה חוקי חד משמעי. זה חוקי? שמת את הבלוטוס עכשיו. הנה, עברנו לבלוטוס, טרפת פה. כן, אנחנו איתך יאיר, זה חוקי? חוקי, כן, חוקי. אוקיי. זה משהו חשמלי? לא חשמלי. תכשיטים? תכשיטים? לא תכשיטים. נעליים? לא, אתה נסה בכן ולא, כי בוא נגיד, כל אחד יש שני ניחושים סופיים. זה בעל חי? לא, לא בעל חי. שואלת פה קרן שחר מדף הפייסבוק, האם זה קשור לדת? לא. לסקס? לא משהו? לסקס. לא. כן, שואל פה משה צאציק, האם זה שווארמה, גלגל שווארמה? וואלה, אתה רעב, יאיר, אתה רעב, אה? זה קשור לבעלי חיים? זה קשור לבעלי חיים? שואל פה יעקב שרבטוב מדף הפייסבוק, האם זה כלי בית, כלי בית, כלי בית. 40 שניות, בואו ניתן איזשהו רמז. תן איזשהו רמז, אבל לא עבד עם אחד. האם זה משהו גדול? לא, לא משהו גדול. זה משהו קטן? לא כזה, אבל הוא יחסית, כן. זה משהו שקשור לגוף של האדם? תכשיט, תכשיט. לא, לא, לגוף האדם. לגוף של הבן אדם, לגוף. בוחר כליה? זה משהו שאפשר ללבוש, כן. אפשר ללבוש את זה, וואו. זה קשור לשיער? קשור לשיער? קשור לשיער, לא. שעון חדש, תן עוד רמז, תן לנו רמז יאיר, רק שנייה, תן רמז, תן רמז יאיר, אנחנו ממש אין זמן. אפשר ללבוש את זה, אבל זה חד משמעית לא בשביל לראות יפים. אולי זה רולר או כאלה של קסטי. ללבוש את זה, לא בשביל יופי. מגשם. זה קשור לשידוך שואל שמואל נישלי? לא. לא שמואל נישלי. ללבוש את זה, זה לא קשור לשידוך, צר לנו. תישאר ברווקות, כמוני. כיפה. כובעים שואלים פה? לא. קרן שחר שואלת האם זה ספר, אבל זה לא קשור לגוף האדם. לובשים את זה. בבית, נגיד לכם, לובשים, משהו שלובשים על הגוף. אני זוכר לא לביש כאן. משהו שלובשים. זה לא לביש או כן לביש? ספר, לפי מה שאני זוכר. לא, לא, אבל מה שאתה מוכר, מה שאתה מוכר זה לביש. כן, כן, כן. כן, נכון, נכון. כן, עוד שאלה. זה לביש על כל הגוף או על חלק, זה על חלק בגוף? חלק מסוים, כן. חלק מסוים בגוף. אולי כובע כזה של, נו, זה כובע של דודוסים? לא. בוא ניתן, אני אתן רמז, יאיר, ברשותך. אולי זה מטריה. אתה יודע, זה סוג של מטריה? יכול להיות? לא. גיא, מדף הפייסבוק שואל, האם זה משהו שקשור לספורט, יאיר? אופה, כן. נו, זה מחליקיים כאלה של חלום. ככה עושים מחליקיים, אבל זה לא מחליקיים, זה לא מגלשיים, זה לא מגלשי עסקי. זה לא מגלשי עסקי, לא. קשור לספורט, משהו שלובשים וקשור לספורט. חגורת גב? לא. ראית הדבר הזה ששמים פה את הטלפון בריצה? שלייקס שואלת נעמה גרבר, זה לא קשור לספורט, אלא אם כן את כל אחד משהו עושה לטוב. אולי כפפות אגרוף? גביר את הרמתי! החזיר את הכבוד העבוד! דני רום במרפסת פיצח את הפינה ואני בעצם משווה, תראו מה יש פה כזה על המסך, זה מתאים, תפירו טכניקה. יאיר, קודם כל, תודה לך שהשתתפת בפינה. מי רוצה לקנות כפפות אגרוף משובשות? יש לי זהה שלך. מלא מתאגרפים, רק נשאל אותך. יש לך פסוריאזיס? תגיד, יאיר, בוא תספר לנו שנייה על הכפפות. הנה, זה מופיע פה, וואי, זה נראה טוב. וואו, כן. יאיר נקר.
200 שקל, כנסו לדף הפייסבוק של יאיר נקר. יאיר, מחיר מיוחד לצופי דף הפייסבוק של וואלה תרבות ווידאו? והמרפסת? מחיר מיוחד לצופי המרפסת, יש לך? אם יש לי מה, לא... מחיר, זה הישראלים לא שומעים. מחיר, מחיר מיוחד. כן, המחיר הוא 200 שקל, כפפות ונום במצב חדש. זה מצב חדש? זה נראה מצב חדש, האמת, כן? כן. מה, זה שמתאגרפים? זה שמתאגרפים או של אגרוף מסוים? זה ממש אגרוף... זה בעיקרון לאגרוף תאילנדי, אבל אני נטו לא השתמשתי בזה, כי שזה לא התאים לי במידה. אה, זה לא משומש, זה ממש חדש. למה לא מדדת בחנות? הנה, הבת שלי מקשר. אני מרגיש כמו אמא שלי, למה לא מודדים? אחרי זה מצטערים. בסדר. מזל שהראש שלך מחובר. יאיר, אנחנו שכנים, גם אני גר בפתח תקווה, אומר לך משה צאציק מדף הפייסבוק, זה לא כזה חשוב, אבל בסדר. 50 בא לקחת, יעקב שברטו. טוב, כנסו לדף הפייסבוק של יאיר, נקר, דף הפייסבוק. קודם כל, תודה שהיית איתנו, ובהצלחה במחירה של הדבר הזה. תודה רבה. ושיהיה לך לילה טוב, אחי. תודה רבה. לילה טוב. בהצלחה במחירה. ביי גרו. כן. את זה אתה יכול לקחת ותודה, נגיד ונסכם ונחתום ונגיד תודה רבה רבה לחברים שהיו פה, למיכל גבריאלו ולדני רוף שהגיעו הערב למרפסת, תודה לכם שהייתם איתנו, צופי דף הפייסבוק של וואלה תרבות ובידור ובכלל צופי הפייסבוק שהיו איתנו, אנחנו כאן בכל שלישי במרפסת ב9:30 בשידור חי עם עוד אורחים שמסכימים לבוא בחינם. הנה זה קורה כאן, נספר ונגיד רק תודה רבה לנדב פרישמן שעורך ולמי שמפיק פה את כל הדבר הזה, אלה החבר'ה של Keep It Live. עופר רבין יושב פה, טל גרודר יושב שם. דיז'ון, תודה לכם. יש לנו שמות, דיז'ון. דיז'ון? כן? לא יודעת. פתאום בא לדיז'ון. ירד לי. זה כיוון מעניין, דיז'ון. דיז'ון. כן, הוא חרדה לי דיז'ון. ושמת את זה, אולי חרדה. בעצם שמעולם לא הגיע. היא הגיעה, היא במטבח. אה, חשבתי ש... בוא נלך לאכול, נגיד לכם זה, רוצים עוד. בשבוע הבא, אריה קובר, תודה רבה. לילה טוב, שיהיה לכם אמצש טוב, אמצש טוב, ארז, אחלה תוכנית, תודה, טליה, זהו, גם הספקנו להגיד את זה. עכשיו נחתום ונגיד, לילה טוב, כן? נגמר, קרן, נגמר. זהו, תודה, לילה טוב.